פרק כ"ג: כי תשב ללחום את מושל, בין תבין את אשר לפניך, ושמת סכין בלועך, אם בעל נפש אתה. אל תתאב למטעמותיו, והוא לחם כזבים. אל תיגע להעשיר, מבינתך חדל. התעיף עיניך בו ואיננו, כי עשו יעשה לו כנפיים, כנשר יעוף השמיים. אל תלחם את לחם רעין, ואל תתאב למטעמותיו, כי כמו שער בנפשו כן הוא, אכול ושתה יאמר לך, ולבו בל עמך. פיתך אכלת תקיאנה, ושיחתת דבריך הנעימים. באוזני חסיל אל תדבר, כי יבוז לשכל מלך. אל תשג גבול עולם, ובשדה יתומים אל תבוא. כי גואלם חזק, הוא יריב את ריבם איתך. הביא על המוסר לבך, ואוזניך לאמרי דעת. אל תמנע מנער מוסר, כי תקנו בשבט לא ימות. אתה בשבט תקנו, ונפשו משאול תציל. בני, אם חכם לבך, ישמח לבי גם אני. ותעלוז נחיליותי, בדבר שפתך משרים. אל יקנה לבך בחטאים, כי אם ביראת אדוני כל היום, כי אם יש אחרית, ותקוותך לא תיכרת. שמע אתה בני וחכם, ואשר בדרך לבך. אל תהי ושובעי יין, בזוללי בשר למו. כי שובע וזולל יברש, וכרעים תלביש נומה. שמע לאביך זה ילדיך, ואל תבוז כי זקנה אמך. אמת כנה ואל תמכור, חכמה ומוסר ובינה. גיל יגיל אבי צדיק, ויולד חכם ישמח בו. ישמח אביך ואמך, ותגל יולדתך. תנה בני לבך לי, ועיניך דרכי תצורנה, כי שוחה עמוקה זונה, ובאר צרה נוכריה. אף היא כחטף תארוב, ובוגדים באדם תוסיף. למי אוי, למי אבוי, למי מדיינים, למי שיח, למי פצעים חינם, למי חכלילות עיניים. למאחרים על היין, לבאים לחקור ממסך. אל תרי יין כי יתאדם, כי ייתן בכוס עינו, יתהלך במשרים. אחריתו כנחש יישך, וכצפעוני יפריש. עיניך יראו זרות, ולבך ידבר תהפוכות. והיית כשוכב בלב ים, וכשוכב בראש חיבל. היכוני בל חליתי, הלמוני בל ידעתי, מתי אקיץ, אוסיף אבקשנו עוד.